מכירים את הרגע הזה שהגוף פשוט אומר לך, עד כאן? אני מתאמנת לחצי מרתון, אבל עד לא מזמן בקושי יכולתי לרוץ פעם בשבוע בגלל כאבים נוראים בברכיים. ניסיתי הכל, מסאז'ים, משככי כאבים, טיפולים, כלום לא עזר. ואז חברה המליצה לי על ביקיור לייזר. פשוט שינה לי את החיים. המכשיר עובד בטכנולוגיית לייזר רך שמחדירה אנרגיה שחודרת לרקמות, מאיצה תהליכי ריפוי ומפחיתה דלקות. פתאום אני מצליחה לרוץ 3 פעמים בשבוע בלי לכאוב כל פעם מחדש. והחלק הכי מדהים, אני עושה את כל זה בבית, על הספה. הטיפולים מהירים 6-8 דקות לכל נקודה, בלי תופעות לוואי, והמכשיר מאושר על ידי משרד הבריאות. אני פשוט מצמידה אותו לאזור הכואב ולוחצת כפתור אחד. אז אם אתם סובלים מכאבים כרוניים או פציעות ספורט, כדאי שתכירו את ביקיור לייזר, כי זה ממש עובד.